שלום לכולם. מי שלא מכיר אותי, לי קוראים אורית, וזה ריבר, נהר של מתיקות. והנה, לכן החלטתי היום לפתוח את ערוץ היוטיוב החדש והרשמי שלי, פעם פללם פללם. ופה, כאן אני אספר לכם על המשפחה שלנו, ואני אשתף אתכם איך אנחנו מגדלים תינוק תחת תזונת פירות, ואורח החיים שלנו שהוא שונה ממה שכולם מכירים, הוא בהשראת הטבע בעיקר, אז יהיה מעניין, יהיה ממש מגניב. אז היום אני רוצה להתרכז בו, בקטני הזה. היום הוא בן 8 חודשים וכמה ימים. הוא נולד במשקל 2.5 קילו, שזה נחשב יחסית מעט לרוב תינוקות. אבל יצחק בן נורי בספרו כתב ש2.5 קילו זה משקל אידיאלי. אז ומה שקרה זה שהוא בהנקה מלאה עלה ממש מהר, עלה יפה מאוד במשקל. בתוך חודשיים הוא כבר הכפיל את המשקל שלו, כלומר בגיל חודשיים הוא כבר היה 5 קילו. ומה שמעניין שדווקא יצחק בן נורי ממליץ, כאילו כותב שבגיל 6 חודשים התינוק אמור להכפיל את משקלו, והוא תוך חודשיים. זה הדהים אותי ומעניין איך זה קרה בהשוואה למה שיצחק בן נורי ממליץ. אז כן, אז הנקה מלאה, פתאום בגיל 5.5 חודשים, יוסי, בן זוגי אישי, אכל קלמנטינה, והקטנו וזה פה פתאום חטף לו פלח מהיד והתחיל להכניס לפה. ואני אישית נלחצתי, רגע, מה יקרה אם הוא יבלע חלק, יחנק, גרעינים, לא יודעת. קצת נלחצתי, אבל מה שראינו זה שהוא פשוט מוצץ את הפלח, מוציא את המיץ, ומסתדר עם זה יפה מאוד. בהמשך הוא למד עוד ועוד פירות, להבדיל בין הפירות השונים, ואפילו יודע לראות גרעינים. הוא יכול לאכול שסק, והוא יכול לראות את הגרעינים. ואפילו לפני כמה ימים הוא אכל תותי עץ, הוא הכניס את התות פנימה. אני בדרך כלל אוכלת תות עץ עד הסוף, אוכלת הכל כולל הגבעול, הוא הכניס את התות פנימה, לעס את זה במשך המון זמן, עד אין לו שיניים, יש לו איזה חצי שן, ואחרי כמה זמן פשוט פלק, קלט את הגבעול, זה היה נורא חמור מאוד. אז זהו, אז מה שקרה זה שראינו שהוא יכול להסתדר לאכול לבד, לא צריך להאכיל אותו בכפית, לא צריך לטחון לו שום דבר במיוחד, לא צריך לבזבז על זה זמן. אנשים מכינים אוכל מיוחד לתינוקות, יושבים לידם, מאכילים אותם בכפית, הם לא תואמים מרקמים שונים, שככה כשהוא אוכל כל פעם מנסה פרי אחר, הוא תואם כל פעם מרקם אחר, והוא לומד ללעוס בעצמו. תחשבו על זה, יכול להיות שהבעיה שלנו, למה אנחנו לא עושים כל דבר כמו שצריך, אולי בגלל שהיינו תינוקות, והכילו אותנו בכפית, לעשות בשבילנו, ולא למדנו ללעוס. אז אני מאוד ממליצה על זה. פשוט לתת לתינוק לחקור בעצמו את הפירות ואת הירקות, והוא פולט מה שהוא לא צריך, והוא כן מכניס לגוף חלק מזה, הוא לא אוכל המון, רוב האוכל שלו זה עדיין הנקה, ציפי. אבל זה מדהים לראות את זה, זה כיף, הוא משחק עם האוכל, הוא חוקר, זה נהדר, נפלא, אני ממליצה. וקורה לפעמים שעושה כזה, בהתחלה זה מנחיץ, אבל עדיין, שוב, הוא יודע מה הוא עושה, אם סומכים עליו, הוא יודע לפלוט את זה אם צריך. תינוקות שכן נחנקים, הם כנראה תינוקות שאולי יש להם מוצץ כל היום, אז הם לא מכניסים דברים לפה ולא מכניסים, ואולי מאכילים אותם בכפית, אז הם גם לא לומדים ללעוס כמו שצריך. וגם לפעמים הם עושים טעות וחותכים להם את הפירות, ואז זה קטן מדי, וזה כן, הם כן יכולים לבלוע את החלקים הקטנים שהם לא עשו בעצמם.
בקיצור, אני ממליצה על זה, זה כיף לא נורמלי, זה תענוג לראות, הוא נהנה ונהנה מכל הטעמים והמרקמים, והרבה פעמים שואלים אותי מה הפרי האהוב עליו. וממש קשה לי להגיד, כי הוא פשוט נהנה מכל דבר שאני נותנת לו. אם זה בננה, אם זה אבטיח, אם זה עגבנייה, הוא מסתער על עגבנייה. כל דבר. אפילו פעם אחת נתתי לו ברוקולי, רציתי לראות איך הוא יגיב, והוא פשוט עף על הברוקולי, מילא את כל הפרצוף בחלקי ברוקולי קטנים וכל הגוף, והיה מבסוט לגמרי מלא ברוקולי, לא יודעת כמה מזה הוא אכל באמת, אבל הוא נהנה. וזה המסר שלי, אם מרגילים אותם מגיל קטן לאכול את הדברים טובים, הם ייהנו מזה. פשוט ככה, זה כל כך פשוט. נכון? נכון? עברנו בינתיים מהקונספט. אני רק רוצה להגיד שני דברים ששכחתי. קודם כל, אז קודם כל, הוא אוכל בזמן שאנחנו אוכלים. זוז חמודי. אם אתם רוצים חמודי באמת. הוא אוכל בזמן שאנחנו אוכלים, זאת אומרת, הוא אוכל מה שאנחנו אוכלים, לכן זה פשוט, אנחנו אוכלים פירות וירקות. אני לא נותנת לו אגוזים וזרעים, כי לדעתי כל עוד אין לו שיניים הוא לא אמור לאכול את זה, אז מזה אני כן נזהרת לא לתת לו, אבל אנחנו אוכלים ביחד על הרצפה, הורדנו את השולחן למטה כדי להיות איתו, במקום לשים אותו גבוה, אנחנו הורדנו למטה. אנחנו אוכלים ביחד, הוא אוכל כשאנחנו אוכלים, אין שום מאמץ בזה, אני לא מבזבזת על זה שום זמן. אז זה נפלא, חשוב מאוד מאוד עסוקות. והדבר השני שרציתי להגיד זה שכמו שציינתי, הוא בן 8 חודשים, הוא לא היה חולה אפילו פעם אחת, כשמלא תינוקות מסביב חולים המון, אין לו נזלת, שזו תופעה נפוצה מאוד אצל תינוקות, אוכלים מאכלים של ומה עוד? רגע, היה לי משהו? הוא... טוב, הוא לא מחוסן, אולי בגלל זה גם לא חולה. היה לי עוד משהו. כן. כן היה לו פעמיים חום ליום אחד. פעם ראשונה אנחנו לא יודעים למה, פעם שנייה בגלל שיניים, כנראה. לא עשינו כלום. פשוט עבר כלא היה, ולא היה שום דבר מעבר לזה. אז הכל טוב, זה כיף שהכל בריא. נכון? נכון שלי? אם יש לכם שאלות, אני מאוד מאוד אשמח לענות. בפרקים הבאים אני מספר איך אנחנו מגדלים אותו בצורה מאוד שונה מהכלל, בלי עגלות, בלי לולים, רק כדרך הטבע. אז הנה אנחנו, ריבר, נהר של מתיקות, ואורית, אשת השפוליות. מוסרים לכם המשך יום מקסים, בריא, מלא שמש, מלא אוויר צח, מלא פירות בשלים מתוקים וטעימים. שיהיה רק אושר. ביי. ביי. עכשיו אתה מחייך? איפה היית קודם?